זהו, כבר שלושה ימים נמצא בקרבות שריון בשריון רצופים של שעות על גבי שעות, כאשר אני בולה מסתערויות חוזרות ונשנות של שריון ושל מערכי נונטט רגליים ניידים. אני בשלושה ימים האלה הצלחתי לבלום את האויב, לגרום לו עשרות רבות של אבדות בטנקים ומאות רבות של חיילי רגלים, כאשר כמובן גם אנחנו נפגענו. היו גילויי גבורה בלתי רגילים, היו רגעים קריטיים רבים, אבל בסך הכל אני יכול להגיד שלמרות שהקרב הוא קשה ביותר, וזה יממות עמוסות שאיש לא ישן בהם, וחלים שינויים מרגע לרגע, וצריך לפעול בתוך שטח בקרב נייד, וחלים גם שינויים פה ושם עקב נפגעים שצריך לפתור אותם תוך כדי הקרב, ההרגשה היא ממש טובה, כי ההרגשה היא שאם עברנו את כל מה שעברנו עד עכשיו מבלי שהאויב הצליח להדוף אותנו מאז הגענו לגזרה אפילו מטר אחד אחורנית, ההרגשה של כולם היא הרגשה בטוחה שההתשה שאנחנו מתישים אותו יום אחרי יום תקצר לו את הנשימה, ולא רחוק הרגע שבו נעבור ונשנה את המצב. איך היית מגדיר את השלב הנוכחי של המלחמה? כקטישה או כבר כהדיפת האויב אל עבר הצד השני? אני הייתי מגדיר את זה בינתיים כהתקדשות וכקטישה. כמה זמן ייקח לדעתך עד שאתה תגיע אל התעלה? אתה רוצה שאני אתן התראה למצרים? אמור לי, איך אתה מוצא את החייל המצרי בהשוואה למלחמות קודמות במלחמה זו? אני נבוך. משלוש המלחמות הקודמות שלי הייתה לי הערכה נמוכה לחייל ולפיקוד המצרי. אני לא רוצה לומר שהערכה שלי לגבי הפיקוד המצרי השתנתה כבר, אבל לגבי החייל המצרי בהחלט השתנתה. נתקלנו כאן בתופעה של תוקפנות, של התמדה, של הסתערויות חוזרות ונשנות מול טנקים, ואני חושב שחל איזשהו שינוי בעניין הזה אצל המצרים. האם להערכתך אנחנו גם נחצה את התעלה? אין לי כל ספק בדבר. עד היכן? לא המרחק קובע, אלא עד הרגע שבו הצבא המצרי ייכנע או יהרס או יישבר. זוהי המטרה של המלחמה? אנחנו לא קבענו מטרה, אנחנו הותקפנו, והמטרה שלנו עכשיו היא כמובן קודם כל לשחרר את אותם השטחים שהמצרים נאחזו בהם, ודבר שני להגיע לכך שהקווים שלנו יהיו מיוצבים, ואינני חושב שבמצב הנתון הנוכחי הדבר הזה יוכל להיות מושג לפני שאחד הצדדים יישבר או יארס, ולי אין כל ספק ויש ביטחון מי הוא הצד המועמד להיארס. האם היית יכול להעריך בערך כמה זמן עוד תימשך המלחמה? אם זה עניין של ימים, של שבוע, יותר משבוע? אני לא חושב שזה שאלה של הערכה, יש בזה הרבה מן הנבואה, ואני לא חושב ש... אין לי כל יסוד להתנבא. אני מאוד מודה לך.